שיעור בשילוב של משקולות וחישוק. מי שאין לו בבית חישוק, שום בעיה. פשוט שם לידו עכשיו כדור אישי קטן וגומיה. גומיה טראבנד או גומיה עם הידיות. הכל בסדר, בכל מצב אנחנו עובדים, כמו שאתם יודעים. יופי, אז אנחנו מתחילים את התרגול שלנו, הוא מאוד פשוט, ואנחנו מתחילים בחימום. עומדים בעמידת פסיעה, לוקחים את הגב קדימה, קודם כל אנחנו רוצים מספר פעמים להרים ולדחוף את כף הרגל האחורית. כן? אז אם אני אעשה את זה באלכסון אליכם, זה יהיה קצת כך. להוריד את העקב, הרגל הקדמית היא ב-90 מעלות. אנחנו משתדלים לשמור על הבריאות של המפרקים שלנו. יופי. וכעת נדחוף את כף הרגל לפנים, נרים את העקב ונכפוף. על הבוקר, מה חשוב לנו לעשות? למתוח את השרירים הגדולים, את השרירים שפועלים בשיעור. אז עכשיו מתחנו את השרירים האחוריים, עכשיו אנחנו רוצים את קדמת הירך לפתוח. אנחנו יושבים למטה, מי שיכול לרדת יותר עמוק זה מצוין, ומה שאתם צריכים להרגיש כאן זה את קדמת הירך. יופי, בואו נבוא חזרה קדימה, ניקח את את היד השמאלית ונייצר רוטציה פנימה כדי עכשיו להתחיל לייצר תנועתיות בגב שלנו. אוקיי? לאט, לאט, לאט אנחנו מייצרים תנועתיות יותר ויותר. ככל שתעשו את זה עוד ועוד מספר פעמים, אתם תראו שהתנועתיות נהפכת להיות יותר חלקה, ובפעם הבאה נשאר ונניח את היד שלנו על מושב הכיסא, וננסה אם ניתן לפתוח את היד העליונה לטווח הבטוח. אני מזכירה לכם שבעקרונות של התרגול שלנו טווח בטוח הוא טווח שבו אני לא מזיק לכתף שלי ולא לעורף, אוקיי? זאת אומרת, זה לא שעכשיו אני זורקת את היד לאן שבא לי, ממש לא, כי כאן זה ממש לא נכון מבחינה תנועתית. ואז אנחנו עולים למעלה ולוקחים צד שני. אפשר לעבור לצד השני ואפשר להישאר, הכל בסדר. אז תתחילו בעמידת פסיעה. אני לכולם אזכיר בבית שעמידת פסיעה שאנחנו בוחרים היא מתאימה את הגב, להתאים את הרגליים לגב. אז אני עומדת קצת באלכסון כזה ודואגת קודם כל לארגן את הרגליים בהתאמה לגב שלי, לגב, לארבעת הנקודות שמסתכלות קדימה. ואז אני מתחילה לכפוף את הרגל הקדמית ומחפשת את ההשרשה של הרגל, של העקב לתוך האדמה. כשאני מרגישה את המתיחה שם, אני פשוט מתחילה להישאר בכמה שניות כדי להרגיל את המקום הזה למתיחה, וזה בעצם מחמם את האזור ומכין אותו לתנועתיות שלנו לאחר מכן. עכשיו נרים את העקב ונכפוף את הרגליים כלפי מטה. זאת אומרת, את הרגל האחורית תכפפו בעיקר, ואתם רוצים להרגיש את כופפי הירך. יופי. לשהות רגע במתיחה הזאת, אנחנו מחפשים את המתח בקדמת הירך. כעת נחזיר את הרגל האחורית, נוסיף את היד הקדמית, וברוטציה עדינה נתחיל לאט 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 לפתל את הגב. אז פעם ראשונה אני עושה לי את זה בעדינות, ובכל פעם אני מוסיפה תנועה קצת יותר גדולה, שמתבקשת תוך כדי העבודה שלי.
פעם הבאה אנחנו נשארים, שמים את היד על המושב שלנו ומשחררים בעדינות את היד לטווח הבטוח. יופי. חוזרים לנו מעלה ועושים עוד מתיחונת קטנה של הידיים הצידה. היד לוקחת את הגב הצידה, אנחנו פותחים את הצלעות, כמה נשימות עמוקות לצלעות. להוסיף כפיפה ואישור על הרגליים, ישבן הולך אחורה. וכעת נעבור לצד שני. כפיפה, קודם כל רק לנשום, להשריש את הרגל הנגדית. רגל נגדית לכפיפה זה אומר שעכשיו שמאל שלכם מושרשת. אני רוצה להרגיש פה את המתח שנוצר לי בפתיחה של בית החזה. ואז אני מוסיפה כפיפה ואישור כדי עוד קצת לפתוח את המקום הזה. פעם אחרונה אני עולה למעלה ומוכנה להתחיל את התרגול שלנו. אז התרגול שלנו מתחיל בכוח רגליים. כוח רגליים כי זה השרירים הכי גדולים בגוף ובעצם אנחנו מתחילים בהם. אני מבקשת לעמוד בעמידת פיסוק מקבילה. איך אני מסדרת את המקבילות שלי? לפי הרגל החיצונית, החלק החיצוני. אז שימו לב, שלושת המפרקים בקו אחד, אנחנו יורדים על אחד אחד למטה. אז ישבן אחורה, ולמה אני עובדת עם כיסא? כי תמיד, מי שלא צריך כיסא, שלא יעבוד עם כיסא. אבל כיסא הוא תמיד מאבטח, יש כל מיני, אני רוצה בעצם שכל האנשים יעבדו, גם כאלה שסובלים למשל טרשת נפוצה או איזה שהם בעיות בשיווי משקל כזה או אחר בגלל תופעה, ואז בעצם אני מאפשרת את הכיסא. וכיסא הוא דבר נהדר ולא צריך להרגיש רע עם זה. מי שלא צריך, שלא יעבוד עם כיסא. יופי. אנחנו מתחילים לשהות 4 ספירות למטה. 4, 3, 2, 1 וישבן למעלה. שוב. 4, 3, 2, 1, ישבן מתכווץ. אנחנו מיישרים את הגוף, מתיישרים מתוך הלחיצה של כפות הרגליים. 4, ומהר מאוד אתם תרגישו את העבודה האינטנסיבית ברגליים. 4, 3, 2, 1, יופי. אנחנו נשארים למטה. 8, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מצוין. בואו נשאר למטה ונרים את העקבים, כן? מי שצריך, הנה אני מחזיקה לי את הכיסא, זה נהדר. 3, זה לא אומר שאני יותר חלשה אם אני משתמשת בכיסא, זה לא אומר שום דבר. זה פשוט עוזר לי להתרכז יותר באיך אני עושה את הדברים. 3 ו4, כל אחד, אם יש לכם קושי, נסו לעמוד בזה עוד כמה רגעים, אבל קשה, תורידו כמות פעמים, במקום 4, תעשו 2, הכל טוב. אין לי ספק שכבר כולכם בבית מתחילים להרגיש את הארבע ראשי שלכם. אחרון, 1, 2, 3, 4, ואחרון חביב, 8, 8, 7, 6, 5, כל הכבוד, 4, ישבן אחורה, 2, 1, נדחוף כפות רגליים ונעלה, וואו, נכון? כן, פיתחו את כפות הרגליים בעדינות החוצה, ואנחנו עושים את כל את הרצף הזה בכפות פתוחות.
שימו לב שהברכיים מתחת לכף הרגל. בואו נתחיל אחד אחד. ובהתחלה אנחנו לא עושים שהייה. אין שהייה. אנחנו רק מקפידים בהתחלה איך אנחנו עושים את הדברים. דואגים שכפות הרגליים תהיינה בדיוק מתחת לברך, שהמפתח שהרגענו הוא נכון, שאין לנו קושי או עומס על הברכיים וכך הלאה, ודואגים בעיקר איך להתרומם מהרצפה, ללחוץ קודם את קדמת הרגליים ואז לעלות. פעם אחרונה, כדי לעלות, קודם לחצו את קדמת הרגליים, למטה. עכשיו אנחנו הולכים להיות שם 4 כפול 4, 1, 2, 3, 4, ולדחוף כפות ולעלות. קשה, אתם יכולים לוותר על אחד, על רצף אחד, אתם יכולים לעשות במקום 4, 3 או 2. 3, 4 וללחוץ. הכל טוב, העיקר שעושים. תתמידו, אתם תראו שיפור. 3, 4 וגם כשיהפוך להיות לכם יותר ויותר קל. 1, 2, 3, 4 ולהדוף את הכפות. נכון, 8 פעמים עכשיו, נשארים פה 8 ספירות. 8, 7, הכי נמוך שאפשר. 5, 4, 3, 2, 1 ולדחוף. הנה זה מגיע. עקבים. 4 ו1, 2. לתופף עם העקבים. 4 ולדחוף. 1, לאט לאט. 2, 3, 4, לדחוף. עוד פעמיים. ומי שצריך לדלג על פעם אחת, אין לי בעיה. 2, 3, 4, ומי שבכלל לא מרגיש את הרגליים, סימן שהוא קצת מזייף, והוא לא ירד מספיק נמוך. 4 אחרון. 1, 2, 3, 4. 8. כן, אנחנו עושים את זה. 8, 7, 6, 5, יופי יופי. 4, 3, 2, 1 ולדחוף כפות רגליים. לאדמה אנחנו מרגישים את השריר הגדול של הירך, קצת לשחרר בבקשה, ולעבור לצד ימין של הכיסא. הרגל הפנימית היא זו שהולכת אחורה. על אותו עיקרון אנחנו עושים בעמידת פסיעה. דאבל, דאבל, לעלות. דאבל, דאבל, הכוונה היא שאני מנסה להיות במקום הכי נמוך בעמידת פסיעה, בלנג' שלי, ושם לעשות 2 כפיפות קטנטנות. 1, 2, ושימו לב שזה לא, אני לא מניעה את הברך הקדמית, אלא עוד כופפת את הרגל האחורית. משם התנועה. 1, 2, לדחוף. כשאתם רוצים להזדקף חזרה, אתם עודפים את הרגל לתוך האדמה. עוד פעם 1. 1, 2, ולדוף. מה הולך להיות עכשיו? 8 ניות, נכון. 8, 7, קטן, קטן, 6, 5, כן, 4, אני יודעת, 3, 2 ו1. כל הכבוד, לדחוף. כן, לצמצם קצת, ואז אנחנו מרימים רגל ולוקחים אותה לאחור. רק לגוע לאחור. עכשיו כמה, שימו לב שהרגל שלכם שהולכת אחורה בעצם
היא לא מטרידה, לא משנה את החזית שלכם שהיא אל המסך. זה כמות התנועה הנדרשת. יופי, בואו נעשה עוד אחד כזה, ואנחנו נשארים נמוך מתחת ל-90 מעלות, כדי שהגב לא ישתנה. ואנחנו עושים פשיטה, דוחפים את העקב קדימה. העקב של הרגל קדימה, ואז בעצם מחזקים עכשיו סטטית את הרגל, את הארבע ראשי. עוד 3, 1, ולהוציא אוויר, 2. ואנחנו הולכים להישאר פה 8 ספירות ברגל ישרה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, לשחרר. כל הכבוד. כן, זה מורגש. ותראו, אם אנחנו לא מרגישים את השרירים, אז אנחנו בבעיה. כי אז איך אנחנו מודדים שיפור? אנחנו מודדים שיפור כי זה האפקט הזה שהשריר קשה לו. זה מאוד חשוב החוויה הזאת. אחרת השריר לא מתקדם לשום מקום. אז זה בסדר לאתגר את עצמנו, מצד שני, ולא כל הזמן לאתגר את עצמנו. זאת אומרת, אני צריכה לעבוד בסולם מאמצים עולה, אני תמיד אשים לב לזה שאני אעשה נגיד עוד סדרה של 8, עוד סדרה של 4, לא יותר. אז עברנו לדאבלים ולדחוף. כשאתם צריכים לעלות למעלה, אז אתם עולים מתוך כדי הדחיפה למטה. עוד פעמיים, 1, 2. שימו לב שהתנועה לא מתבצעת מהברך הקדמי, אלא מהכפיפה האחורית. יופי. והולכים להיות כאן 8, 8, 7, 6, 5, משקל אחורה, משקל אחורה, 4, יופי, 2, 1, מצוין. הרגל הפנימית עולה למעלה ויורדת חזרה. אם אתם צריכים, תסדרו את עצמכם כך שהיעילות של התנועה תימשך. ותמיד להוציא אוויר לפני. יופי. כמה שפחות שינוי לגב. אנחנו רוצים לשמור את הגב ארוך ולא משתנה. הרגל משתנה. בואו נעשה עוד פעם אחת. ואחרון. יופי. פשיטה, עקב קדימה. 1 ו2 ו3. עוד 1. מעולה. אנחנו נשארים למעלה. פשיטה של הרגל, העקב דוחף קדימה ומחזיקים סטטית את הרגל. אנחנו רוצים לחזק אותה סטטית. 3, 4, 5, 6, 7, כל הכבוד, כל הכבוד, 9 ולשחרר. יופי. אתנחתה קלה, שילוב בין קצת ידיים לקצת שיווי משקל על 2. אתם לוקחים או את החישוק או את הכדור, שמים אותו במרכז על המושב שלכם ומהבטן גוערים קצת קדימה. הבטן צלע לאגן, מקרבת אותנו, ובגב עגול אנחנו לוחצים בעזרת שרירי הבטן על החישוק. שימו לב שזה לא ללחוץ עם הידיים, זה יבוא אחר כך, אלא מהבטן. עוד פעמיים. הרווח בין הסנטר לבית חזה נשמר כרגיל, כן? בלי עשייה, ובואו נשאר בלחיצה. כעת הידיים, בסך הכל, אנחנו מיישרים ומכופפים את המרפקים, כן?
גם הבטן עובדת, אבל גם עכשיו המרפקים. אני רוצה להכניס עבודה בידיים שלי. תחת עומס, אז שימו לב שכשאתם כופפים חזרה את המרפקים, הם לא בורחים לכם הצידה, אלא רק עד היכן שהם הולכים אחורה. כי לא את זה, נכון? לא את זה, חבר'ה. חס וחלילה. זה למה לא? כי זה יעמיס לכם על העורף. תקטינו את הטווח. קטן זה מעולה. תקטינו את הטווחים לטווחים בטוחים. טווחים שעובדים על השרירים, תומכים בשלד ולא מזיקים. 8, 7, 6, 5, 4. אתם צריכים להרגיש את היד האחורית. 2, את הזרוע. ו1. תשאירו יד אחת, קחו את היד השמאלית מאחורי הגב, ותעשו את אותו דבר ביד אחת. נסו לשמור על המרובעות של הגב לפנים, כן? תראו איזה שינויים הגוף עושה, כי הוא פחות רגיל לעבוד עם יד אחת, כן? תנסו לשמור על הגב שלכם לפנים. 3 ו2 ו1. נפלא. בואו ניקח צד שני. יד מאחורי הגב ונתחיל. מרפקים. מרפק, כעת מרפק שמאל, הוא מוברג, טווח התנועה הוא מאוד קטן, ותתקנו את הגב שלכם שהוא יהיה בדיוק קדימה. עכשיו יכול להיות שמי מכם חש כאילו שאתם באיזה רוטציה, אבל אתם לא. אתם קדימה, אבל התחושה היא מאוד מבלבלת של היד. עוד 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ואחרון חביב, יופי. קחו את החישוק או את הכדור, שימו אותו, ככה אני מראה מהצד, על השרעפת. על השרעפת. ולחצו בעדינות, חיבקו אותו ותלחצו קצת אחורה. כדי לחוש את האזור של הצלעות האחוריות. אוקיי? עכשיו אנחנו לוחצים את קדמת הרגליים ועושים שיווי משקל על 2. אז כשאנחנו מתחילים לעבוד על שיווי משקל, אנחנו קודם כל מפקסים את עצמנו, פוקוס, מבט, בטן, ובעיקר כמה נשיפות להרגיע את עצמנו. נכון? אם הגענו מאוד בהסחת דעת לשיעור הזה היום, אז ננסה לעשות איזשהו ארגון של הגוף לכאן ועכשיו. בפעם הבאה אנחנו מנסים להישאר על קדמת הרגליים בשיווי משקל ולהוסיף רוטציה. צלע שמאל לאגן ימין, חוזרים לאט לאט למרכז, וצלע ימין לאגן שמאל. חוזרים למרכז ויורדים חזרה. יופי. בואו נעשה עוד אחד. כמובן שמי שצריך כבר עכשיו את התמיכה של הכיסא, אז עושים את זה כך. הכל בסדר. לאט לאט היד תתרומם. ככל שתרגישו יותר בטוחים. צלע לאגן, מרכז, וצלע לאגן שמאל. וחזרה למרכז, לשחרר. יופי. כעת שימו את החישוק שלכם, או את הכדור, חברים, פה בצד. את היד הנגדית, אם אני שמאלה, תקפידו, אם אני בשמאלו של הכיסא, אני שמה את החישוק כדור, את האביזר, החוצה, בצד השמאלי. יד תומכת, רגל פנימית, מספר פעמים, פשוט תנתקו אותה. עכשיו,
עכשיו לא קורה כלום. בסך הכל אני מנתקת את הרגל. מנסה לעמוד על הרגל הזאת, על הרגל, ולדחוף בעזרת הצלעות שלי, הצלעות השמאליות, את החישוק או את הכדור, את האביזר. כשאני מוכנה, אני לאט לאט מנסה לנתק את היד. נפלא. ולשחרר. אותה רגל שוב. יש לנו פה אביזר, לא משנה מהו, כדור או חישוק. אנחנו רוצים מההתחלה להפעיל מודעות לארגון הזה של הגב מעל הרגל, רגל העומדת. שימו לב שלכן יש לנו חישוק, אנחנו לוחצים פנימה, שמים את היד, וכשאתם מוכנים, אתם מנתקים את הרגל. עכשיו בואו נדבר על זה רגע, אף פעם אנחנו לא ממש מוכנים, כן? לארגון, אבל בכל זאת כמה שיותר ממוקדים. ותתחילו לשחק עם היד, שברגע שאתם יכולים לנתק אותה לשיווי משקל. העבודה שלכם צריכה להתמקד בטכניקה שאני מלמדת אתכם, שאנחנו לומדים בשיטה הזאת, לארגון של שיווי משקל. לא, נכון שמלווה, זה הרבה פעמים אצל אנשים ספורים זה מלווה בפחד, באימא'לה עכשיו אני עושה שיווי משקל, או כל מיני מושגים שהיו לנו. אנחנו לא מתייחסים לזה, אנחנו מתייחסים לזה שכרגע שיווי משקל הוא קישור, אנחנו רוצים להרוויח אותו מחדש. אז אנחנו מתרכזים בטכניקה איך לעשות אותו. רגל מושרשת, אנחנו מרגישים את הצלעות, אנחנו מתפקסים קדימה, ואז לאט לאט מתחילים לנתק את הרגל. אחרי שהרגל מנותקת, מצידי 5 סנטימטר מהרצפה, אתם בעצם מתחילים לנתק גם את היד הנגדית. עכשיו, תמיד תעשו את זה אחרי שארגנתם את הצד הזה שצריך לתמוך בכם. רק אז לנתק. לא כי המדריך אמר לכם, לא כי דפנה כספי אמרה לנתק. כי אני נערכתי בפוקוס, הרגשתי את המקום הזה, דחפתי את הרגל למטה, ארגנתי את הבטן, ואז אני יכול להיות בשיווי משקל. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת. אנחנו כבר מעכשיו מאוד מחודדים לטכניקה של שיווי משקל. צלעות, ומי שצריך ומרגיש שהוא צריך לעבוד על השיווי משקל שלו, בערוץ שלי, דפנה כספי פעילות גופנית לגיל השלישי, יש אין סוף לפחות 2 סרטונים מעולים בנושא של שיווי משקל. מוזמנים להיכנס ולעבוד על זה ולכתוב לי. אני אשמח לקבל פידבקים. פוקוס, שיווי משקל כשאתם מוכנים, ולאט לאט לשחרר. יופי, מצוין. שימו עכשיו את החישוק שלכם או את הכדור בין הרגליים. אני מראה, אני אעשה את זה הצידה, אוקיי? כאן. אני מכניסה, עכשיו אנחנו עובדים על המקרבים. דרך אגב, בבית, מי שמרגיש עכשיו כבר עייף, יכול לשבת ולעשות את התרגילים הללו של מקרבים ומרחיקים בישיבה. אבל כמו שאנחנו רגילים לשבת, על קדמת הכיסא, לא להישען אחורה וכך הלאה. יופי. כדור בין הרגליים, אוקיי? אני עושה כפיפה, סקווט, מעתיקה משקל, אפשר מאחורי הכיסא, ומנתקת את הרגל החוצה. סקווט, מעתיקה את המשקל מעל רגל העמידה ומנתקת. אני עושה את זה הצידה כדי שיהיה לכם ברור מה לעשות. אתם יכולים לעשות את זה כמובן מאחורי הכיסא. ואנחנו הולכים להישאר בצד על רגל שמאל,
רגל ימין בעצם לוחצת את החישוק, אבל באופן מתמיד. מה הכוונה? כל הזמן אני לוחצת. אני רוצה מהמפסעה להרגיש את המקרבים שלי עובדים. בואו ניקח צד שני. כפיפה, העתקת משקל מדויק מעל רגל העמידה, ואז כשהגעתי אני מתחילה להיות מרוכזת יותר ברגל שאני עובדת עליה. אני עובדת עכשיו על שמאל. אני רוצה באופן מתמיד, קבוע, ללחוץ על הרגל. בטכני אנחנו קוראים לעיקרון הזה 30-70. אני לא משחררת, לא עושה ככה. לא, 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 לא. אני לוחצת קבוע. אז זה נראה אולי בבית שאני לא עושה עכשיו שום דבר. אבל עצם הדאגה מהמוח לתת את ההוראה הזאת, הקבועה, שכל הזמן צריך ללחוץ, זה קודם כל מחבר מוח לגוף, לשריר, ושתיים זה מוציא המון כוח, מאוד לא קל. יופי. אנחנו עושים עוד פעמיים, מצד לצד. אז יורדים באמצע, מעתיקים משקל לצד אחד, ונשארים לצד שני. זה יכול, מי שאין לו בעיה בבית וזה יום טוב, יכול לעשות את זה כמו שאני עושה, ללא תמיכה של הכיסא, אם זה גם עובד על שיווי המשקל כמובן. אז נחמד ויופי, אבל לא כל אחד יכול, והמטרה שלי הכי גבוהה שאני שואפת, אני מאמין שלי, זה שכולם צריכים להתעמל. כולם בכל מצב תפקודי, אין דבר כזה שלא. זהו, אז השיטה הזאת בונה אנשים מהמקום שלהם. כל אחד והיכולות שלו. אבל כולם עושים מה שהם כן יכולים, לא מה שהם לא. יופי, מצוין, אחרון, ללחוץ. אני מאוד מקווה שאתם מרגישים את המקרבים שלכם. אם לא, פשוט לא ארגנתם את הלחץ המתמיד הזה. תנסו לעבוד על זה, שזה לא מהגב, אלא מהלחיצה של המפסעה, באזור של המפסעה. בואו נשחרר. עכשיו, מי שצריך לעשות את זה לוקח, מי שאין לו חישוק, לוקח גומיה. וכורך אותה על הירך. אבל מי שיש לו חישוק, פשוט קופץ אליו פנימה. לא לקפוץ, לא לקפוץ. אני מדברת על, מבחינה בטיחותית, נכנסתי, ממש כמו סמלה, אני מארגנת לי את החישוק ולוחצת עליו. אני רוצה עכשיו לעבוד על המרחיקים, שרירים שמאוד חשוב לנו לארגן, שהם בעצם תומכים את הרגליים שלנו. אז על אותו עיקרון, אני לא משנה את התרגיל. אני יורדת למטה, מעתיקה את המשקל ומנסה לנתק את הרגל, או מחזיקה, לא מחזיקה, לא משנה. העבודה היא החוצה. החוצה. עכשיו, לכאורה אני רוצה או לקרוע את הגומיה, או לקרוע את החישוק. לעבוד החוצה עד שאני מרגישה את השרירים ההפוכים לאלה שעבדנו לפני רגע. וחזרה, יורדת בין הרגליים, ממשיכה אם אפשר להרגיש את המרחיקים, החוצה. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תנסו הכי פחות, כמה שפחות לשנות את המנח של הגב. זאת אומרת, לא לעשות את העתקת משקל מהגב, אלא פשוט מהרגליים, כי אנחנו נמצאים מעל הרגליים. וואו, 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 איזה שורף. איזה יופי. יופי, 4, 3, 2, 1. וצד שני. יחד, מרכז, זה האחרון, חברים. זה האחרון. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ולשחרר. וואו, נחמד. תמיד בטיחות מעל הכל. קודם להשתחרר, אחר כך יופי.
מה עכשיו? אנחנו ממשיכים לעבודת פלנקים, בטן. שימו את המשקולות למטה, נצטרך את המשקולות עוד רגע קט. ואנחנו עושים בטן. ידיים, מי שצריך ידיים, אמות, להרים עקבים, לקחת את האגן, מי שהשבוע נכנס לערוץ שלי במקרה, ראה בוודאי שהעליתי איך נכון לעשות פלנק. פלנק אנחנו לוקחים מהאגן קדימה, את בטח הזה מעל הידיים, ופשוט מנסים להחזיק שם. כמה להחזיק? כל עוד הבטן שורפת. לא שורפת, סימן שהטוסיק נשאר לנו למשל פה מאחור. אז קודם כל לקחת את האגן קדימה, זה האלף בית של התנועה. וכשאנחנו עייפים או מכל סיבה אחרת, אנחנו לוקחים עקבים אחורה ורגע מנצלים את זה למתיחה שהיא לא פחות חשובה. מתיחה, הערכה של ההמסטרינג, שרירים האחוריים של הירך לטובת הגב התחתון. רגע מנוחה, זה מצוין. כל אחד לוקח את הזמן שלו בדברים האלה. לי אין בעיה, אנחנו עושים ביחד את התרגילים, אבל כל אחד עושה אותם בהתאם ליכולת שלו. לקחת אגן קדימה, וכרגע אנחנו סטטיים. לא זזים ולא עושים שום דבר מעבר לזה. אבל אני רוצה שבפעם הבאה אני אתן לכם אתגר למי שזה מתאים. בכל פעם אנחנו מנסים לנתק יד אחרת, להעלות אותה. אז בואו ננסה. אולי זה לא מתאים לכולם, כמובן שזה לא מתאים לכולם, אז אפשר להמשיך ולהישאר כמו קודם. אני מעתיקה את המשקל ליד אחת ומנתקת את הנגדית. זה רותם לי יותר את שרירי הבטן האלכסוניים, כל אלכסון בתורו. תמיד אוויר. 4 פעמים זה יהיה נפלא. ואז ישבן אחורה ומנוחה, כל כרגיל. שוב, אני אתחיל מגיוס של האגן, אחת, 2, 3, כל הכבוד, כל הכבוד, הנה עוד אחד, 4, ולשחרר. יופי. בואו ניקח משקל אחורה למנוחה. חזרה לחישוק. הכנה כבר למשקולות. אופציה. או כדור או חישוק בין הרגליים. איפה אני שמה את החישוק או את הכדור? לא בין הירכיים. אני רוצה שהגוף יעבוד הכי קשה. באזור של השוקיים, אוקיי? שוקיים. יושבת על הצד של הכיסא, ומי שרוצה, מי שמתאים לו, רק עובד עם משקולת כדי פשוט מאוד להעמיס על הבטן. אבל תשאלו אותי ככה, אם מישהו עכשיו בבית, כי פעם ראשונה עושה איתנו, מתרגל איתנו, אז ברור שהייתי ממליצה לו לא להתחיל ישר עם משקולות ולקרוע את עצמו, אלא לאט לאט להתרגל לאופן שבו אנחנו עובדים. כי סך הכל העבודה שלנו היא לא קלה, וטוב שכך. איך נעשה, איך נגיע לשיפור? אנחנו כל פעם מחדש מאתגרים את השרירים שלנו. אחרת לא נתקדם. אבל אם אנחנו עדיין בשלבים ראשוניים, אז אנחנו מורידים דברים. לא עובדים עם הכדור, לא עובדים עם המשקולות, הכל בסדר. כן? גם באפקט של השיעור שלנו, גם כשעובדים ללא אביזרים, יש לו אפקט מאוד משמעותי. אז זה בסדר גמור.
מה שתצליחו לעשות זה יהיה מצוין. לפני שאני יורדת אני לוחצת על הפנימי קרבים שלי, לא משנה איזה אביזר יש לי, אני לוחצת ואז בנשיפה הבאה מהבטן שהולכת אחורה, קודקוד מעל רגליים בעלייה. והוא לאט לאט בירידה, אני מחזיקה שם כמה שניות, ואז מהבטן דוחפת צלעות אחורה ועולה. עכשיו אני מוסיפה אלכסוניים. אלכסוניים. פעם עולה מעל הירך באלכסון קדמי, ופעם לאלכסון של הירך האחורית, או הרחוקה מכם, מהמסך. הוא עולה טיפה, וחזרה, מרכז, ועולה טיפה. עכשיו, כל הזמן אני מקפידה גם בקוגניציה שלי, בהוראה של המוח, גם לשים לב שאני לוחצת את החישוק בעדינות. ואז בעצם כל השרירים, זה לא רק ששרירי הבטן שלי עובדים פה, אלא גם המקרבים, גם כל הגוף עובד. זה מה שאנחנו רוצים לייצר בעבודה שלנו, כמה שיותר מערכות שריר שיתמכו בשלד, בו זמני, בתנועה אחת. נכון שיש לנו תרגילים מסוימים מאוד שיש להם שרירי מטרה, אנחנו רוצים לחזק את הבטן פה, אבל למה לא להרוויח גם על הדרך את השרירים המקרבים? נחמד מאוד. יופי, עוד פעמיים. הוא לעבור למרכז ולעלות. תרגיל בטן אחרון, אנחנו עולים, מי שיש לו משקולות, וגם מי שאין לו משקולות עושה את זה ללא. 2, אני מרימה לאן את הידיים עד לטווח הבטוח. מה זה הטווח הבטוח פה? כל עוד הגב שלי נשאר עגול, וכל עוד אין לי עומס בעורף. כן? אם אתם עכשיו עושים תרגיל ואחרי פעמיים העורף שלכם כואב, מה זה אומר? שלא עבדתם בטווח הבטוח, זה הכל. הכל בסדר. אני מלמדת אתכם, מה שאנחנו עושים נקרא ניהול גוף פיזי תקין. זה בעצם מה שהדוקטורט שלי עשה. הטכניקה, השיטה שלי מלמדת אתכם איך לנהל את הגוף שלכם בצורה חכמה יותר מהמוח, בלי לייצר נזקים. זאת אומרת, אנחנו לא עושים, אף פעילות אנחנו לא עושים באוטומט, כי אמרו לי. אני בודקת בדיוק את הטווחים שמתאימים לי. עכשיו, אולי היום יש לי איזשהו כאבים בכתפיים, אולי היום קמתי עם עורף תפוס, אולי מה שקורה במדינה מציק לי מאוד ואני מאוד מרגיש מתוח, אז אני מתרגל בהתאמה לזה, והכל בסדר. אבל תשימו לב מה אמרתי, אני מתרגלת בהתאמה למצב היומי שלי, אבל מצד שני אני לא מוותרת לעצמי. אנחנו נפגשים פה, עושים, כל אחד עושה מה שהוא יכול, ומחר אולי נוכל יותר. אבל רק בזכות ההתמדה אנחנו מתקדמים. ההתמדה זה שם המשחק, לא שום דבר אחר. יופי, עוד פעמיים, זה האחרון. ואנחנו עולים למעלה. יופי. עכשיו נשחרר את החישוק או את הכדור, ונעשה, אנחנו עוברים לעבוד על הבטן. סליחה, על הרגליים. גם סליחה, על הידיים, סליחה. איזה בולבולי. אוקיי, אז משקולות נשארות בידיים, מי שאין לו משקולות עובד בלי המשקולות, ואנחנו מתחילים. קדימה. הרי אנחנו רוצים בתרגול שלנו
לטפל בכל הגוף, בכל פעם אזור אחר, אבל בגדול שכל הגוף עובד, כל הגוף מטפל, מקבל עבודה. אז אנחנו מתחילים להרים את הידיים לאזור הכדור. תדמיינו שהגולה של המשקולת שלכם הולכת לעבר הכתף. הגולה לכתף, מהצד, נכון. עכשיו, שימו לב שהמרפקים שלכם לא זזים. אתם רוצים לחזק את הבייספס, את השריר הקדמי של הזרוע. כי בבית אנחנו מרימים עדיין דברים כבדים, כי אנחנו רוצים שהעומס ירד מהעורף. אז ככל שהידיים שלנו תהיינה יותר חזקות, גם הדברים האלה יתרחשו. בואו קדימה ותתחילו לאט לאט. בכל פעם שאני מרימה את הידיים, אני מרימה אותם קצת יותר גבוה. 3 המפרקים לפנים, שימו לב, המרפקים קדימה, נכון? לאט לאט אני מרגישה שאני יכולה להרים את הידיים יותר גבוה לפי החוקים שלי. אבל, שאין לי עומס בעורף. ויש פה גם עוד דבר חשוב, אני עובדת לאט, לא זורקת את הידיים. בשום פנים לא עושה ככה, תראו, אופ, ממש לא. שולטת בכל מילימטר של תנועה. השליטה הזאת היא שליטה שרירית. ככל שאני שולטת, זה גם המוח שלי שמחובר לעבודה, וגם אם זה נראה שעכשיו אני עושה מאוד לאט וזה slow motion, זה מצוין כי זה יושב על שרירים, ואז אני עובדת ממש כמו בפינצטה ולא עושה נזקים לגוף. מאוד חשוב. יופי. עוד פעמיים. למעלה ואחרון. מעלה ונשאר. אם זה קשה אפשר לעשות קצת הפסקה. מי שקשה לו עם המשקולת יכול לעשות הפסקה ולעשות את זה ללא משקולת. אני פותחת את הידיים כמו תריס קטן, חוזרת, תריס של חלון, חלון, עוד 3, לנשום, 2, נסו לשבת על עצמות המושב, קדמת הכיסא והכי זקוף שאתם יכולים. ולאט לאט, האחרון, בואו נשחרר. יופי, מצוין. ידיים, להוציא אוויר ולהרים. קודם אוויר, אוויר. אם אתם מרגישים שאתם עובדים עכשיו עם המשקולת, הגב שלכם סובל או משלם את המחיר, תורידו את המשקולת, או פעם הבאה תעבדו עם משקולת יותר קטנה, וכרגע תעבדו ללא משקולת. עוד פעמיים, אחרון, אנחנו נשארים. 4 פעמים פותחים את הידיים וסוגרים. 2, אני מרגישה את הכתפיים שלי. 3, עוד 1, להחזיק בטן. מי שמרגיש את העורף, סימן שזה גבוה, זה גדול מדי, או שהוא ירים, המשקולת גדולה מדי עבורו כרגע, וקחו ידיים אחורה, והוא צריך להקל על עצמו, להוריד את הגובה של הידיים ולהוריד את העומס. תזכרו תמיד, אם זה לא שאתם חייבים לעבוד עם משקולת, זה טוב, זה חשוב, אנחנו רוצים להגיע לזה, יש למען לשאוף, אבל קודם כל לעשות. ידיים אחורה, ישרות,
בואו נוסיף כפיפה ואישור בידיים. ולדחוף. 10 סך הכל. 9. 8. יופי. 7. כל הכבוד. 6. 5. 4. לאט לאט. ביסודיות. ביסודיות אנחנו מטפלים כל פעם באזור אחר. 2 ו1. נהדר. קצת לסובב את הכתפיים. שוב, אנחנו לא שומטים את הכתפיים, אלא מוליכים את הכתפיים, כי ההבדל בין לשמוט לבין זה שאנחנו שולטים עם שרירים. עוד פעמיים. יופי. שימו לב, אני מייצרת לי אלכסון דמיוני. יד אחת עולה לאלכסון, אבל אני רואה בזווית העין, טווח הבטוח, יד שנייה באלכסון למטה. אני רואה את שתי הידיים. הכפות שלי הפוכות. פתוח. אלכסון. אלכסון. ואני רואה את שתי הידיים. אני מובילה את הידיים שלי למקום שאני רואה את המשקולת. עוד פעמיים. 1. אחרון. 2. תרגיל אחרון באמת. 1. כמו בהליכה. 2. סך הכל נעשה 8 כאלה. 4. יד נגדית לרגל. 5. עוד קצת. 6. 7. הנה אחרון חביב. גם פה לראות את הידיים בזווית העין. 8. בואו נשחרר. נשים את המשקולות על הרצפה וקצת נסובב את הכתפיים. אחרי שעבדנו אנחנו רוצים למתוח את היד. הנה זמן המתיחות שלנו. מאוד חשוב לנו למתוח את הגוף אחרי העבודה, להזדקף, לנשום. דרך אגב, אם השיעור שלנו מסתיים ולכן לא מספיק מתיחות, אתם חשים שיש לכם עוד צורך בקצת מתיחות, תישארו, תעשו אותם, זה מצוין. כנראה שהגוף שלכם יודע מה הוא צריך וצריך ללמוד להקשיב לו. יופי. כשפותחים מיקרופונים אפשר בהחלט להמשיך לעשות גם להיות באיזשהו מצב של גמישות. יופי. בואו ניקח את היד הצידה, נרגיש את המתיחה לכל אורכו של הגב הצידי, לנשום כמה נשימות, היד מוסיפה לנו עומס. בואו ניקח את הצד השני. תרגילים מאוד פשוטים של מתיחה, מאוד חשובים לנו לחיי היום-יום, כן? כמו שהוסבר לכם, או גם לנו, בהרצאה על פעילות גופנית בגיל השלישי, כן? לדברים הכי פשוטים, להגיע לחזייה, לסגור את החזייה, או להגיע לשרוך של הנעל. להגיע, לנסות לשטוח את הגב לאחור ולשרוך של הנעל. להגיע לחזייה ולשרוך של הנעל. פעם אחרונה, תחליפו רגל, כי גם רגל השנייה צריכה עבודה. שרוך של נעל וחזייה. והתחזה לתקרה. ושרוך של נעל ולהתארך אחורה. אנחנו מנסים כמה שיותר לקחת את הידיים מאחורי הגב. ומתיחה אחרונה. כל הכבוד. כל הכבוד.
אז בואו ניקח אוויר, אנחנו סיימנו את הפעילות שלנו היום, את התרגול המשותף שלנו. תודה שהייתם איתי, ושתהיה לכם שנה נהדרת, שנת פעילות, שנת בריאות, ונתראה בשנה הבאה.